כידוע לכם, כל אחד מאיתנו רוצה לבצע קניות ברשתות כמו חצי חינם, יוחננוף, סופרסל, ומאוד קשה להשוות את סך הכל הסל של המוצרים. גם בכל רשת יש את המבצעים שלה, וזו בעיה. בניגוד לכך יש את Zapsy.il, שם אפשר לעשות השוואה של מוצר ולראות איפה אפשר לקנות אותו הכי זול, הכי יקר, לקבל את החוות דעת של האנשים שקנו באותן חנויות וירטואליות. אז תשימו לב, קודם כל, אם החלטתם להיכנס לאיזושהי רשת, אז תחפשו גם את המבצעים. כל רשת תמיד יודעת לבצע מבצעים על מנת ללכוד אתכם, אבל בסך הכל הכללי ייתכן שהסל הכללי של המוצרים שתקנו יכול להיות שהוא יקר יותר מרשת אחרת. אז הגיע הזמן שיהיה גם Zapsy.il שיגע גם במוצרי אוכל, פירות, ירקות, ושיעשה גם את השוואות המחירים בין הרשתות השונות עבור סל כזה או אחר, במיוחד בחגים, בפסח, ראש השנה. אז זו הצעה, ונראה מי ירים את הכפפה. אולי אני אעשה אתר אינטרנט כזה, זה רעיון.